היום בטרנספר מרקט. אחרי שזכתה באליפות ספרד, איך תיראה ברצלונה בעונה הקרובה? לאחר שנים ללא תארים, הארי קיין בדרך ליעד חדש ונוצץ. למה הפכה ארסנל את דקלן רייס לרכש הכי יקר בתולדותיה? ולוקאקו הפסיק לענות לאינטר ועשוי להצטרף ליריבה הגדולה. טרנספר מרקט, תוכנית מספר 5 לקיץ, איתנו באולפן אבי נימני, עמית לבנטל וגיל קנה לצידי, גל ברקן, זה אני, גיל מעניינים, הופעת בחורה. עולה, כיף להיות פה, מתרגש כן, מאוד. כן, כיף גם לנו שאתה כאן, גם אנחנו מתרגשים, אנחנו מתחילים כרגיל עם המלפפון ידה. אבי, המלפפון הכי יקר של החלון הזה. דקלן רייס, אני חושב שזה מעבר יוצא מן הכלל מבחינת ארסנל, גם מבחינת השחקן, הוא עושה קפיצת מדרגה מווסטהאם, שאומנם עשתה קפיצת מדרגה בשנתיים שלוש האחרונות, בעיקר במפעלים האירופאים, למרות שהשנה בליגה, בפרמייר ליג לא הייתה הצלחה, ומקבע את מעמדו כאחד משחקני הקישור הטובים בעולם. אין ספק שהוא נמצא בבסיס שלו, הוא שחקן שעושה את ההבדל, זה בדיוק מה שארסנל הייתה צריכה במרכז המקרה, שאנחנו רואים קבוצות בעולם מה עושות, לאיפה הן הולכות, רואים מה קורה עם ריאל מדריד, מה קורה עם ברצלונה, כולם הולכות למרכז מגרש חזק, מרכז מגרש פיזי, דינמי, עוצמתי, שגם יודע להניע כדור, ודקלן רייס עונה על כל הפרמטרים הללו. כן, והמחיר הופך אותו לבריטי היקר בכל הזמנים. אני לא מתייחס למחיר. אמיתי שאני אומר לכם, אני לא מתייחס למחיר. כי כל קיץ שאנחנו פה שוברים את השיא הזה. כל קיץ גם שוברים שיאים, וגם בסופו של דבר, הביקוש הוא אדיר. הביקוש הוא אדיר, תבינו. זה לא שעכשיו הייתה את ארסנל שרצה את דקלן רייס. נאבקו עליו פה לפחות 10 קבוצות. וזה שהוא אנגלי זה מעלה את המחיר, כי זה מוכר יותר חולצות והזדהות איתו, וזה מאוד חשוב לארסנל, שיש לה כבר את בוקאיו סאקה, כשחקן אנגלי בולט, עוד אחד שיהיה לה, וזו עסקה שכן, ארסנל יכולה להיות מאוד שמחה איתה. אולי העונה זה הספיק לה לפעול. תשמע, ובסוף הדבר הכי חשוב לשחקנים היום, זה לא מה יש ברגליים, זה מה יש בראש. ורואים את זה הכי טוב עם מנצ'סטר סיטי, אתה צריך שחקנים עם אופי, עם חוכמה, עם אישיות, זה מה שעושה את פפ גוארדיולה, זה מה שפפ גוארדיולה הבין ועשה את סיטי גדולה, וכמובן ארטטה הוא תלמיד של פפ והוא יודע את זה. יפה, אז בוא נשאר עם עוד בריטי שמחר לא מעט חולצות לאורך הקריירה, הארי קיין, זה המלפפון שאתה בוחר בו. כן, מה יהיה עם הארי קיין? האם הוא סוף סוף יעזוב את טוטנהאם? ואתה יודע, הקיץ הזה התחיל, אני רוצה להזכיר, לפני חודש, שזה בימינו נראה כמו היסטוריה רחוקה, אבל דיברו על הארי קיין קרוב לריאל מדריד, בתור מחליף לבנזמה. דיברו על מנצ'סטר יונייטד, שזה כבר דיבור הרבה זמן. לפני שנתיים הוא כמעט היה בסיטי, איכשהו הארי קיין תמיד נשאר בטוטנהאם, והארי קיין עד שהביאו לו את סולומון, הוא לא יישאר. אז בוא נראה. חד משמעית, אני אומר לך, הוא לא יישאר בטוטנהאם. אז אתה יודע מה, אבי? עד עכשיו צריך להגיד, הארי קיין לא מתבטא. כשלוונדובסקי עזב את ביירן מינכן, אז הוא התבטא ש... הארי קיין, יש לו חוזה לעוד שנה, היור של טוטנהאם דניאל לוי אומר, הוא לא עוזב בשום אופן, אנחנו נאריך לו חוזה. בביירן מינכן, שמאוד רוצים אותו, כי אחרי שנה קשה לביירן, בלי סקורר... גם פריז סן ז'רמן... לא, אבל פריז הוא לא יגיע, הוא לא... אני לא מבין איך פריז לא התאבדו עליו, זאת אומרת, זה בדיוק השחקן שהכי מתאים להם, זה סופרסטאר שהוא אין לו אופי של סופרסטאר. הוא לא רוצה לפריז, הוא רוצה למינכן אם כבר, ככה הוא אומר, ככה אולי אנס אמר שהוא מדבר איתם, והוא מעוניין להגיע למינכן. עכשיו צריך להזכיר, זה שחקן שהוא הפנים של נבחרת אנגליה, השחקן שהיום עם הכי מזוהה עם הכדורגל האנגלי, קפטן אנגליה, מלך שערי נבחרת אנגליה, השני בהיסטוריה בגולים בפרמייר ליג, רק מה חסר לו? תארים. ובטוטנהאם הוא רק הולכת ומתרחקת מלזכות בתארים, ואני חושב שקיין בגיל הוא יהיה בן 30 עוד 10 ימים, הוא חייב לעשות את ההחלטה הזאת, לצאת משם, כי... וגם החוזה האחרון הגדול בדיוק, שלו. בדיוק, החוזה האחרון הגדול, okay. ויותר מזה, למורשת שלו הוא חייב להיות אחד שזוכה בתארים. אוקיי, okay, אז מה התחנה האידיאלית? אז ביירן מינכן זה המועדון שבשבילו, אני מזכיר לכם, יש גם יורו בגרמניה בקיץ הבא, והוא קפטן נבחרת אנגליה שרוצה לזכות, אז אולי ככה הוא יתאקלם בגרמניה קצת. לדעתי, אתה יודע, אחרי הבור הזה שהשאיר לוונדובסקי, וראינו בשנה האחרונה ביירן מינכן בלי סקורר, וכמה היה לה קשה, זה בדיוק המקום בשבילו קצת לפצות על כל מה שהיה לו בטוטנהאם. אני חושב שזו תחנה מושלמת בשבילו. יפה, אז זה לגבי הארי קיין. גיל, מה עם רומלו לוקאקו?
אני חושב שרומאו לוקאקו זה אחד הסיפורים הכי גדולים של חלון העברות הזה. הוא צריך להגיד, הוא סיים את העונה שעברה בכושר מפחיד, זאת אומרת 7 שערים, 4 בישולים בשבעת המשחקים האחרונים, ואם הייתם שומעים את כל הרעיונות שלו בתקופה האחרונה באינטר, זה היה מאוד מפתיע זה שהוא דווקא עכשיו לא עונה להם, כי הוא אמר שהוא מאוד מרוצה באינטר ומאוד רוצה להמשיך. נזכיר, הוא היה באינטר כוכב, עזב, חזר ככה עם הזנב ברגליים, הוא שאל לאינטר שוב בחזרה מצ'לסי, וההתחלה לא הייתה טובה, ההתחלה לא הייתה טובה, הרבה פציעות, גם המונדיאל שם שאלו את המשחק נגד קרואטיה שתדע עם כל ההחמצות והכל, אבל בסוף הוא סיים את העונה בכושר מפחיד, ומה ששבר, הקל ששבר את קו הגמל זה שהוא לא שותף בגמר ליגת אלופות, שהוא נכנס כמחליף, זה לדעתי מה ששבר אותו, שבר לגמרי את האמון שלו עם סימון אינזאגי וגרם להחלטה שהוא לא רוצה להמשיך באינטר, וכרגע אנחנו יודעים על הצעות ענק שיש לו מערב הסעודית, אבל הוא רוצה להמשיך באירופה, הוא חושב שיש לו עדיין מה לתרום בכדורגל האירופי. ורומאו לוקאקו, אני חושב שדווקא לסגנון של יובנטוס אצל אלגרי, שההתקפה מתבססת המון על יכולות אישיות, דווקא אני חושב שהוא הרבה יותר מתאים מבלחוביץ', שחקן שיכול לייצר גם לעצמו גם לאחרים, אתה יודע, החזות שלו לפעמים קצת נוטה להטות, אבל שחקן מאוד טכני, מאוד חכם, שיודע לייצר גם לעצמו גם לאחרים, כמו שאמרתי. ואם אנחנו כבר מדברים על בלחוביץ', אני חושב שבלחוביץ' סוג של הגיע לנקודת מיצוי ביובנטוס, זאת אומרת ביובנטוס לא קיבלו מבלחוביץ' את מה שציפו ממנו באמת, אתה יודע, אני חש בסכום ענק ב-80 מיליון יורו, לא קיבלו את מה שרוצים באמת, אז כרגע מה שקורה שמחכים באמת, יובנטוס מחכה למכור את בלחוביץ' כדי באמת להצליח לבצע את העסקה של לוקאקו, מדברים על 40 מיליון בחוזה ל4 שנים, 10 מיליון יורו בעונה, האוהדים של יובנטוס לא משתגעים על זה, אבל אני יכול להגיד לך שדווקא מבחינת לוקאקו, לדעתי, זאת החלטה שיכולה לשנות את הקריירה. אל תשכח את התקרית הגזענית שהייתה שם עם אוהדי יובנטוס בגביע. כן, על זה האוהדים של יובנטוס עדיין ככה לא... אבל אתה יודע איך זה כדורגל, בסוף כמה גולים בתחילת העונה וכבר הכל ישכח מאוד. ולדעתי שיחוק גדול, כמו אני מסכים עם גיל לגמרי, רק רוצה להגיד שלוקאקו אחד השחקנים הכי חידתיים של הדור הזה. אתה יודע, זה שחקן שהוא מלך שערי נבחרת בלגיה, פוטנציאל עצום, אבל הוא באנגליה תמיד נכשל כשהוא היה בקבוצות הגדולות. כי הוא לקח החלטות לא נכונות. גם וגם... מהחלטה להגיע ליונייטד, מהחלטה לחזור לצ'לסי אחרי שלא... שחקן של בערך, לוקאקו. כן, כן. אבל כשזה הצליח עם לאוטרו באינטר, זה עבד מעולה. באינטר שנה אחת וזה הכל. נכון, ופוטנציאל ענק גם מנבחרת בלגיה. הכל זה ליד. כל מה שקורה זה הכל ליד. זה כמעט הוא מצליח. בסוף הוא לא הצליח כמו שחשבו שהוא יהיה, בצעיר אותו. כשהוא שמח... הוא חלוץ שבליגה האיטלקית הוא בלתי ניתן להצירה. אוקיי, זה היה, זו הייתה המלפפוניאדה שלנו, שעסקה בעיקר בשחקנים באירופה, ובכלל היה סוער מאוד בשבוע הזה בחלון העברות העולמי. יש לנו מוליכה חדשה בטבלת אליפות הקיץ, ארסנל שמגיעה לסך הוצאות של 232 מיליון אירו, מורידה את פריז למקום השני, טוטנהאם שלישית, ריאל רביעית, ולמקום החמישי חוזרת אל הילאל, הסעודית כמובן שצירפה את מילינקוביץ' סאביץ' והוציאה עוד כה 120 מיליון אירו. מי שנמצאת כרגע הרחק מצמרת אליפות הקיץ היא אלופת ספרד הטריה ברצלונה, שמקווה לשמור על התואר וללכת רחוק באירופה, ובחלון הזה בעיקר חולמת בגדול. שווי חולם בגדול, אבל גם ההלכים מעניינים בשוק כבר עשתה ברצלונה. לבנטל, קודם כל יש איש חזק מאוד בברצלונה שמנהל את העניינים האלה ואת כל המהלכים בחלון, זהו דקו, ספר לנו קצת עליו ומה שהוא עשה עד עכשיו. כן, דקו קודם כל הגיע קיץ בעצם במקום ג'ורדי קרויף, אבל בשונה מג'ורדי קרויף הוא הדמות המנהל הספורטיבי שעושה בעצם בפרונט, עושה את העסקאות, הוא מומחה לכדורגל ברזילאי, הוא היה סוכן שחקנים בשנים האחרונות, סוכן של רפיניה, שרפיניה, אתה יודע, הגיע לברצלונה לפני שנה מלידס, הוא היה שם בעסקה, והביאו אותו ברסה בין היתר, כי הם רצו גם להביא את הכישרונות הגדולים מדרום אמריקה, כמו שעושה ריאל מדריד בשנים האחרונות, אז להיות יותר טובה בשוק הדרום אמריקאי, דקו שחקן עבר כמובן של ברסה לפני כשני עשורים, כשהגיע אז מפורטו,
וקיצור מוח כדורגל ומבחן גדול העונה בא בנסיבות לא קלות שברסה מאוד מוגבלת כלכלית וצריכה לעשות המון פשרות, לא יכולה להביא שחקנים שהיא רוצה, ואתה יודע, יש לו הרבה הרבה משימות. בעצם קצת על המהלכים שהוא עושה עד עכשיו, אז בוא נספר, בוא נראה על המסך את מה ברסה עשתה עד עכשיו. עד עכשיו קודם כל החתימה כישרון, בעיניי הכי משמעותי זה כישרון עתיד, ויטור אוקה בין ה-18 שהוא שחקן מאוד מבטיח, תעתי אנחנו רואים על המסע. אז תכף, אתה יודע מה, תכף אנחנו נגיע לזה, אבל קודם כל דגש על המתנדדים ואלה שעזבו. צריך להגיד, ברצלונה במצב כלכלי שבשביל שתכף אנחנו נדבר על כל השמות שהגיעו עומדים להגיע, אבל קודם כל היא צריכה לשחרר שחקנים. אז אנחנו רואים אלה שעזבו, בוסקץ, אלבה, אומטיטי, פבלו טורה, אלה עזבו, מתנדדים כסייר בדרך לעבור ליובנטוס, פרן טורס לא בטוח יישאר, אבדל לא בטוח יישאר. בעצם זה שחקנים שברסה רוצה למכור כדי להכניס כסף לקופה, ואז היא תוכל קצת להשקיע אותם ברכישות. מי שהגיעו, גונדואן בחינם, אלוף אירופה, שחקן מניטיים, רכש מדהים, תכף אנחנו נרחיב עליו, איניגו מרטינס, אוריול רומאו, שגם נדבר עליו, וויטור רוקה, וכל העסקאות האלה, חוץ מרוקה, הם עסקאות בגרושים. מועמדים להגיע, לחזק את עמדת המגן הימני, אנחנו רואים לא מעט שמות שם, וגם עמדות נוספות, יש הרבה רצוי והרבה מצוי, כן, גם בכנף שמאל, אנחנו נרחיב על כך, אבל קודם כל, כמו שאמרתי, חשוב לברסה לשחרר שחקנים, כדי קצת שיהיה לך חמצן להחתים. טוב, אז גיל, בואו נדבר באמת ככה על כל המערכים שיש בברצלונה, ונתחיל בהגנה שהיא הייתה אחת ההגנות הטובות באירופה בעונה שעברה. אז איניגו מרטינס מצטרף, יש עוד כמה מועמדים, קנצלו, מפאו, פרסנדה, מה אתה חושב על החלק הזה? כל ההגנה הכי טובה באירופה, אפשר להגיד. ברגע שצ'אבי ייצב את ההגנה, זה מה שהביא לו את האליפות, הוא הבין שהוא יכול לקחת את האליפות דרך ההגנה, וזה מה שהוא עשה. אני מאוד אוהב את איניגו מרטינס, הוא מגיע בגיל 32, אחרי עונה קצת פחות טובה, קצת היו לו קצת פציעות, שחק סך הכל 15 משחקים, אבל באמת בלם ליגה ספרדית מאוד טוב, מאוד יציב, ככה מצטרף לקריסטנסן, לאראוחו, נותן עוד קצת עומק בהגנה של ברצלונה, וברצלונה יודעת, צ'אבי יודע שגם, אתה יודע, הוא לקח אליפות על 1-0 ועוד 1-0 ועוד 1-0, הוא יכול לעשות את זה שוב. אז בקטע הזה ברצלונה סגורה מבחינת הבלמים שלה, ויש גם את עמדת המגן הימני ששם קונדה היה בשנה האחרונה. אז עמדת המגן הימני, אני חושב ששם יש קצת בעיה. זאת אומרת, קונדה הוא שחקן מאוד אחראי, אתה יכול לסמוך עליו מבחינה הגנתית שהוא יסגור לך את הקו, הכל טוב ויפה, אבל נדבר גם על רפיניה תכף, אבל לצד ימין ברצלונה חייבת מגן שהוא הרבה יותר טוב התקפית, הרבה יותר יכול לעזור להתקפה. אני חושב שזה גם יעזור לרפיניה או לדמבלה, מי שיש שם, בעיקר לרפיניה, כי הוא שחקן שתמיד נכנס לאמצע, וככה שהוא אין לו את המגן הדומיננטי, הוא נתקע קצת בצד, ועם השמירות הקפות בספרד זה קצת קשה לו. אבל קונדה, במשחקים מסוימים זה יכול להתאים, אבל ברצלונה, אני מבין שקנסלו זה משהו שהוא כבר, ההתכנות שלו לא כל כך גבוהה. מפאו יכול להיות אחלה אופציה, גם מגן שיודע לתקוף. ומי יודע, אולי סרג'יניו דס במסע לארצות הברית גם יעשה דברים, קצת מדרגה, יעשה דברים יפים. אבל סך הכל ההגנה של ברצלונה היא לא הבעיה. נקודה חזקה, חד משמעית. לבנטל, בוא נדבר קצת על המחליף של בוסקץ, וניתן לך את הקרדיט, כי יום אחרי שבוסקץ הודיע שיעזוב את ברצלונה, אתה הצעת איזה שם של בחור אלמוני למדי מג'ירונה, רומאו, וכנראה שאתה מתאים לעמדת המנהל הספורטיבי בברסה, כי בסוף הוא גם זה שהגיע. כן, האמת היא שזה לא קורה לי הרבה, אבל גם תרנגול עיוור מוצא גרגר, אתה יודע, כמו שהקפטן של הטיטניק אמר להם, אתם הולך להיות לכם ערב שלא תשכחו. אז יצא, כן, במקרה, הנה הוא, אוריול רומאו, הקשר הזה שנתן עונה אדירה בג'ירונה, והוא עכשיו מגיע בתור המחליף של בוסקץ, כי הוא אופציה זולה. צריך להגיד, צ'אבי רצה את זובי מנדי מריאל סוסיידד, היו עוד שמות, הרבה יותר טוב הוא יותר צעיר גם. אוריול רומאו הוא פתרון לטווח קצר, הוא יהיה בן 32 בפתיחת העונה, הוא בא לשנה שנתיים. אני מאוד אוהב את השחקן הזה, צריך להגיד, הוא גדל בברצלונה, הוא דובר את הקטלנית, הוא מרגיש שם בבית. בגיל 19 הוא עבר לצ'לסי, ואז בעשור האחרון בעצם הוא התחיל לנדוד, שיחק בעיקר בסאות'המפטון 7 שנים, ואחרי זה ג'ירונה, בכל מיני קבוצות קטנות, בינוניות קטנות, ולעשות את המעבר הזה לברצלונה, בתור מחליף של הקשר הכי גדול שהיה לברצלונה בעמדה הזאת שקשר אחורי אי פעם, זה מאוד קשה, כי כל טעות קטנה שלו תובלט. ואני חושב שהוא שחקן נהדר, אני חושב שהוא רכש מצוין, וצ'אבי אומר גם שהוא הולך להיות הפתעת העונה. מה הבעיה? בסוף בעמדה הזאת, יש לך את השני משחקים האלה מול ריאל מדריד, אטלטיקו, ובאירופה, שאתה עושה בהם את הטעות, הכל מועצם. וזה הסכנה, כי
הוא לא מוסר ברמה של בוסקץ. נכון. יש לו כמה בעיות קטנות. אני חושב שהפעולות ההגנתיות שלו דווקא זוכות. אני חושב שצריך לעשות עצירה. כן. אני חושב שבכלל כל ההשוואה של אוריול רומאו לבוסקץ עושה עוול גדול מאוד לבוסקץ. אין לו ברירה. אני חושב שהוא בכלל לא במקום הזה. אני חושב שהפערים הם עצומים בין בוסקץ לבין אוריול רומאו. נכון, אבל נוצר שם כמו שג'אבל. מבחינה התקפית, מבחינת הנעת כדור, הוא יותר טוב אולי מבוסקץ מבחינה הגנתית, ותו לא, זה הכל. כל שאר הפרמטרים הוא נופל ממנו, ובפערים מאוד מאוד גדולים. אני חושב שזו טעות מאוד גדולה. לא בגלל שהוא לא שחקן טוב. אני חושב שאם צ'אבי רצה להביא אותו, אז הוא צריך להביא אותו כגיבוי. כשחקן מוביל, ברסה חייבת להביא מספר 6 סופר איכותי, כדי לשדרג את מרכז המשחק. אולי זה יהיה פרנקי דה יונג, שיפתח בשביל. רצו גם את ברוזוביץ'. חבר'ה, אני חושב שצריך להגיד, וזה דבר מאוד חשוב עוד לפני כל הדברים האלה, ברצלונה לקחה אליפות עונה שעברה, אבל היא כשלה באירופה שנה אחרי שנה. היא חייבת סגל הרבה יותר עמוק והרבה יותר רחב, וראינו עונה שעברה איך פתאום היה להם פציעות שני בלמים, וזה גמר להם את העונה באירופה וגם עשה להם בעיות בלמים. כשפתח מול אינטר ב-3-3, כל רביעיית ההגנה זה לא הרביעיית ההגנה ששיחקה בליגה. בדיוק, ולכן מה שחשוב פה זה גם העומק, יותר ויותר שחקנים, ואני חושב ששוב, רומאו, הבעיה זה המשחקים הגדולים, שם הוא יצטרך להיות בסיאו. אני כן אוהב את השחקן הזה. סימן שאלה. הוא נתן עונה גדולה והוא יתרום, וכן. יהיה מעניין לעקוב אחריו, אבי, בוא נדבר קצת על הקישור הקדמי יותר. גנדואן הגיע, אבל עכשיו הוא רוצה עוד שחקן יצירתי, משהו בסגנון של ברנרדו סילבה או לוסלסו. אתה מבין את הדרישה הזו? קודם כל, אני מבין את הדרישה, אבל אני חושב שצריכים להיות סדרי עדיפויות. גונדואן, קודם כל, לדעתי, הוא רכש יוצא מן הכלל, הוא נמצא במומנטום נהדר, בכושר C, והוא כן ישדרג את מרכז המגרש של ברצלונה. ברסה, לדעתי, הייתה צריכה להתעקש על להביא מספר 6 סופר איכותי להרכב הראשון, והיא חייבת להשתדרג בחלק הקדמי. אנחנו ראינו שהחלק הקדמי בחודשיים האחרונים של העונה, הייתה ירידה מאוד מאוד גדולה, גם אצל לבנדובסקי, גם אצל שחקנים אחרים. לכן אני חושב ש ההתעסקות עכשיו בלהביא את לוסלסו, לוסלסו זה לא השחקן שעשה את ההבדל בברצלונה. חד משמעית אני אומר לכם. אני גם לא בטוח שלוסלסו הוא יכול להיות שחקן הרכב בברצלונה, הוא יכול להיות שחקן משלים במקרה הטוב. אם אתה מדבר כבר על ברנרדו סילבה, אז ברנרדו סילבה זה לבל אחר. ברנרדו סילבה בוודאי הוא שחקן שעושה את ההבדל, שחקן שמתאים בסגנון המשחק שלו לקבוצה כמו ברצלונה, והוא יכול גם לשדרג אותה. קשה לי לראות את מנצ'סטר סיטי נפטרת בשנה אחת, בקיץ אחד, משני שחקני קישור כל כך משמעותיים כמו גונדואן וברנרדו. אני חושב שברנרדו יגיע לפריס סן ז'רמן, אם מבפה ילך. כן, יש פה הרבה דלתות מסתובבות שאנחנו עוד נראה איך הדברים האלה עובדים. גיל, בוא נדבר קצת על העמדות בכנף של ברצלונה לפני שנגיע לחוד. אז בימין יש דמבלה, רפיניה, גם פרן טורס, בשמאל פאטי לא רוצה לעזוב, עבדי חוזר מעונת השלה, לא בטוח אם יישאר. ברסה טועה כשהיא לא שמה את כל הכסף שיש לה לצד שמאל. במצב אוטופי הייתי אומר לך כן, אבל איזה כסף, אין כל כך כסף כרגע, קודם כל חייבים להשתרם משחקנים אחרים. אני רוצה לדבר רגע על רפיניה, שאני הרבה פעמים ביקרתי אותו ברשתות החברתיות ככה בשנה האחרונה, ואני חושב שהעונת פתיחה שלו היא קצת מאכזבת, זאת אומרת ביחס למה שציפו ממנו, אבל בסופו של דבר, שמע, מהאדם מסיים עם 10 שערים, 10 בישולים, הוא כן היה שם בשביל ברצלונה ברגעים שהייתה צריכה אותו. אני חושב שגם הקטע של המעבר מהפרמייר ליג, שזה סגנון שונה לגמרי מהליגה הספרדית. עונת התאקלמות. זהו, בדיוק, עונת התאקלמות, ברצלונה עוד יכולה לקבל ממנו הרבה. לגבי פאטי, אני לא חושב שלברסה יש כרגע את הפריבילגיה בכלל לוותר על פאטי. כן, גם רפיניה צד ימין, אנחנו מדברים על צד שמאל. בדיוק, אין לה גם עוד שחקן שיהיה גיבוי, שיכול להיות גיבוי לבנדובסקי, שיכול לשחק עוד איכשהו כ-9. אם אני מסתכל על הסגל של ברצלונה, פאטי היחיד שיכול להיכנס למשבסטות. לגבי עבדה, אותי הוא מאוד הרשים בשנה האחרונה באוססונה, בעונת השאלה שלו, היה מצוין. הוא לא השחקן שמביא מספרים, 4 שערים ו2 בישולים בלבד, אבל כן, אני חושב שהוא צריך לקבל את הצ'אנס לברצלונה. לגבי עבדה, חושב שהוא חייב להמשיך עוד שנה מושאל, זה יהפוך אותו לשחקן הרבה יותר טוב ממשהו. עכשיו אבל שבסגל של ברצלונה עכשיו זה הזמן לעשות את האקזיט. נתן עונה טובה, אפשר להכניס קצת כסף עליו. ברצלונה צריכה את הכסף, כמו שאמרנו, גם בשביל לחזק את הסגל. הוא עדיין לא ברמה שהוא ישדרג את הסגל שלו. וצריך לזכור, יש כל מיני הצעות. רפיניה למשל, אני לא אתפלא אם יגיע לסעודיה ככה, יש דיבור על זה. מה שברסה משוועת לאיזה רפיניה יעבור למנצ'סטר יונייטד. יכול להיות. מנצ'סטר יונייטד מוכן לשלם סביב 100 מיליון פאונד. אם מגיעה הצעה כזאת, אז בוודאי שברצלונה צריך לקחת את זה בחשבון. אבל אני אומר כרגע, כל עוד אין איזה הצעה משמעותית על השולחן, מבחינתי, נלך איתו לעוד עונה,
לראות איך זה, לראות איך זה עובד, אבל ברסה חייבת לקבל עוד מספרים מהשחקני כנף שלה. הוא אמר שהוא לא, הוא לא למכירה. אבי, בוא נדבר על כיבוי ללוונדובסקי, כי אמרת צריך קשר שש, ואנחנו כל הזמן מדברים פה על כל מיני עמדות, אבל בסוף יש לך חלוץ ואין לו שום גיבוי. לא, יש לו גיבוי, יש לו את פרן טורס ויש לו את פאטי. גם רוקה אמור אולי להגיע בינואר. רוקה אמור להגיע בינואר, אבל אני מסכים איתך, אני חושב שברצלונה, אם היא רוצה באמת ללכת ברצינות, אני לא רואה אותה עוד פעם ככה זוכה באליפות, ככה בכלילות, היא לא תזכה לראות עוד עונה חלשה כמו שהייתה לריאל מדריד בליגה, לכן אני חושב שהעונה הזאת היא שנת מבחן מאוד משמעותית לברצלונה ולצ'אבי עצמו. אני רואה את ריאל מדריד הולכת והיא הפייבוריטית שלי לזכייה באליפות השנה, לכן אני חושב שאם ברצלונה לא תעשה את השינויים הנכונים והמתבקשים, אז היא לא תהיה שם, וכמובן שלוונדובסקי הוא חלוץ נהדר, אבל הוא חייב גיבוי איכותי, כן. לא גיבוי, אתה יודע שהפער בינו לבין שחקן הגיבוי הוא פער כזה. גדול, זה צריך להיות פער, בדיוק, צריך להיות פער קטן, כדי שבמידה ולוונדובסקי נהדר מסיבה כזאת או אחרת, מי שמחליף אותו נכנס צ'יק צ'ק לעניינים. צריך להגיד שהכדורגל של ברצלונה לא היה טוב שנה שעברה. זאת אומרת, משחק, אם אני סופר משחקים שהרשימה, לא יודע, אולי 4-5 משחקים שבאמת ראינו את ברסה, אתה יודע, מרשימה ודורסת, מעבר לזה, זה היה כדורגל מאוד יעיל, כדורגל שמתבסס על הגנה חזקה, החזקה בכדור. גם זו דרך לקחת אליפות. קודם כל, הדבר החשוב באמת לברסה זה לחזור באירופה להיות פקטור, לחזור לנוקאוט של ליגת האלופות, ולהיות ברמה שהיא תוכל לא לקבל בראש שוויילד ביירן מינכן מולה, כמו שהתרגלו. אז קודם כל יהיה יותר דגש על אירופה ויהיה על חשבון הליגה. גם העונה הזאת היא בלתי ניתנת לשחזור הגנתית מה שהם עשו. ועניין נוסף, זה שמסי לא בא, אני רואה את זה דווקא לחיוב, יוריד לחץ מסוים, ייתן אולי כן הזדמנות לצעירים להמשיך לפרוח. במובן הזה צריך להגיד פדרי, שהוא מאוד מתחזק בקיץ, אם אני צריך לסמן שחקן אחד לעונה הקרובה בברסה, זה פדרי, שהוא אמור להיות. יפה, אז בוא תסמן לנו ככה, או יותר נכון תצייר לנו איך תיראה העונה של ברצלונה למגרש, כי יש יותר מאופציה אחת. נכון, אז תשמע, אנחנו ראינו בעונה האחרונה את מהמערך 4-4-2 הלא סימטרי הזה, ויש כמה אופציות, אבל עוד פעם, זה פחות מה שאנחנו כותבים על הנייר ויותר כשעומדים על המגרש. אז יש את ה-4-3-3, אבל כשאני אומר 4-3-3, שימו לב לקונדה, כי קונדה הוא בעצם עוד בלם שמשחק מגן, הוא נשאר מאחור, וזה הופך לשלישייה אחורית בזמן שבלדה ממגן שמאלי הופך לקיצוני שמאלי. אז מערך דינמי זה מערך דומה למה שראינו עונה שעברה, כאשר רומאו עוד היום אחד מהם משחק באמצע, פיבוט אחד, ולצידו גונדואן פדרי, עם בעצם 4-3-3 עם שתי כנפיים, כן? פאטי, דמבלה ולוונדובסקי. רוקה, כאמר, הוא יגיע רק בינואר, ואולי אפילו בקיץ הבא. עכשיו זה מערך של שלושה בלמים, 3-4-3, בעצם עם דאבל פיבוט. אני חושב שאנחנו נראה את רומאו משחק ליד דה יונג. דה יונג זה השחקן שנוגע אחר בפעמים בכדור בברסה, גם בעונה האחרונה. ואני חושב שזה מאוד חשוב לרומאו שישחק לידו. 3-4-3, שפה הכנפיים יש לנו מצד אחד דמבלה רפיניה, מצד שני בלדה, מערך ששוב אנחנו נראה אותו הרבה לדעתי בעונה הקרובה עם פדרי וגונדואן מאחורי לוונדובסקי. יש לברסה לא מעט תקוות, אני מצפה בהמשך לדברים של גיל לראות קבוצה יותר תוססת, יותר התקפית, יותר יצירתית בעונה הזו, פחות שבלונית, קצת לוקחת יותר סיכונים. אבל אתה יודע, ריאל מדריד, אני מצטרף לאבי, אני חושב שריאל פייבוריטית. עוד נרחיב על בכלל מאבק הזה בספרד ועל ריאל בהרחבה בפרק משלה. גיל, למרות שבסופו של דבר לברסה קשה להתחמש בקיץ הזה, גם צ'אבי וגם לפורטה מדברים על אליפות כמובן ועל ללכת עד הסוף בליגת האלופות, אתה רואה בסיום הקיץ את התרחיש הזה ריאלי? קודם כל בברצלונה אין כזה דבר לא לדבר על כל התארים, זה תמיד ככה וזה תמיד יהיה ולא משנה באיזה מצב המועדון. אבל תשמע, כשאנחנו רואים קבוצות כמו אינטר ומילאן, מה שהם עשו בשנה שעברה בליגת האלופות, אתה רואה שליגת האלופות זה מפעל שזה לאו דווקא מדברים בו באיכות, הרבה פעמים מדברים בו במזל, בהגרלה. ברצלונה גם בעונה האחרונה הייתה מספיק טובה בשביל להגיע, כשאתה רואה את הקבוצות האלה, הייתה מספיק טובה בשביל להגיע לשלבים האלה. אז כן, חד משמעית ברצלונה צריכה לכוון הכי רחוק שאפשר בליגת האלופות, כי שוב, כמו שלבנטל אמר, אליפות בליגה זה כבר לא משהו שיהיה לה כל כך קל השנה. זאת אומרת, ריאל מדריד באמת נראית כמו פייבוריטית, אבל עם הגרלה טובה וקצת מזל, וברצלונה יכולה להגיע בליגת האלופות. ועוד איזה החתמה אחת בקיץ, כמו לא. טוב, ברצלונה תספק לנו עוד לא מעט שמועות בקיץ הזה, והנה עוד כמה שמועות שקיבלנו השבוע מעבר לים. ובזמן שארי קיין בדרך למינכן ותג המחיר של ויקטור אוסימן מנפולי בשמיים, פריס סן ז'רמן במגעים מתקדמים להחתמתו של חלוץ יובנטוס דושן ולחוביץ' תמורת כ-80 מיליון אירו.
למרות לא מעט חיזורים מאנגליה ומחוץ עלה, העיתונאי הבכיר דיוויד אורנסטיין מדווח שמרקוס רשפורד הגיע לסיכום עם מנצ'סטר יונייטד על הערכת חוזהו בחמש שנים נוספות עד קיץ 2028. אלברו מורטה ממשיך להיות מקושר לארץ המגף, ולאחר שנראה שמועמדותו למילן התקררה, כעת אלו רומא ואינטר שמסתמנות כמועמדות הבולטות לקלוט את הספרדי. בנפולי טוענים אמנם שלא ימכרו את הכוכב הגיאורגי חביץ' כבר רצחליה, אבל זה לא ימנע על פי הדיילי מייל מניוקאסל להגיש עליו הצעה בימים הקרובים בסכום שעשוי להגיע ל-100 מיליון אירו. המועמד השבועי לליגה הסעודית, אחד מהם לפחות, הוא סעדיו מאנה. אל נאסר קיבלה אישור מביירן מינכן לנהל מסע ומתן עם הכוכב הסנגלי שיחזב בגרמניה, והוא עשוי לעבור תמורת סכום שינוע בין 20 ל-30 מיליון אירו בלבד. פתאום כל המשפחה רוצה לשבת מאחור. סיטרואן C4X, עכשיו בישראל. 10 שנים ברציפות שטלוויזיית ה-OLED של LG מספר אחת בעולם. LG, life's good. נגמר בטקו. ידעת ולא שלחת? שלחתי בלב. לא תשלח. איך תיקח? אז מי מנצח במשחק? ברור שסמסונג. רק איזה סמסונג? בואו לחגוג עם חברת החשמל 100 שנה. חפשו בגוגל פסטיבל החשמל. יהיה 100 מ... טוב, בישראל היו השבוע לא מעט החתמות, כמעט כולן בעברה חופשית, אבל מכבי נתניה שילמה על קריית 800,000 דולר עבור איתי בן שבת, מה שמכניס אותה לחמישייה שלנו בטבלת אליפות הקיץ. חמישייה אותה ממשיכה להוביל מכבי חיפה, שתי התל אביביות והפועל באר שבע משלימות את צמרת הטבלה. לפני סיום, השעשועון, מי שווה יותר עם הטוויסט החדש שלנו? בו אנחנו לא חושפים בכלל כמה שווים השחקנים בדוקרב, אתם פשוט צריכים לנחש מי שווה יותר. גיל, אתה נכנס לנעליים של קדוש, שיהיה בהצלחה. בשבוע שעבר אבי נימני ניצח, והוא רוצה להמשיך במומנטום. לבנטל, לא הפרעת לו. לא הפרעתי לו. גם היום לא באתי להפריע. אז בואו. קראת הבדיחה על הפרעת? לא, שאפרת באה לאבא של אבא, למה קראתם לאפרת? כי נולדת בגמר ליגת אלופות. יפה, אז דוד בן 50 כבר יש לנו פה. מתאו קובצ'יץ' החדש של סיטי נגד אדריאן רביו. בואו נתחיל עם לבנטל. האם רביו שווה יותר או פחות? מי שווה יותר? כן, בואו נראה. קובצ'יץ' שעבר לסיטי, רביו שמועמד. לחזור אליך שבוע הבא? לא, אני אלך על רביו. רביו. אבי? קובצ'יץ'. קובצ'יץ', גיל? קובצ'יץ'. קובצ'יץ', בואו נראה. האם לבנטל פותח פער או נשאר מאחור? יש. פותח פער. אדריאן רביו שווה יותר ב2 מיליון אירו בלבד. ממשיכים לבנטל בגלל שאתה מוביל, אתה גם תמשיך לענות ראשון. רודריגו דה פולו פאו טורס, מי שווה יותר? כן, לבנטל, אתה לוקח היום את הזמן. פאו טורס. פאו טורס, אבי. אז אני אומר רודריגו דה פול. אתה אומר דה פול, גיל. רודריגו דה פול. יפה, ממשיכים עם החלוקה הזו, והתשובה היא פאו טורס. לבנטל, איזו פתיחה מושלמת. מפורש. הוא שבוע שעבר, תקשיב טוב, הוא שבוע לא יצא מהבית, ישב על הטרנס ומרקה. רפרש. לא, אני כתבתי את הסכום. יפה. טוב, בואו נמשיך. בראים דיאס חוזר לריאל, הוא נגד ג'ובאני לו סלסו. מי שווה יותר? גיל, אולי תתחיל אתה הפעם. אני אומר דיאס. דיאס, אבי? דיאס. דיאס. לבנטל. דיאס, אתה יודע למה, גיל. בסדר, אבל אם הוא שומר על מאזן מושלם. בואו נראה. כולכם אומרים דיאס, אבל אתם יודעים מה? אם כולכם אומרים דיאס, בואו ננסה לזרוק מספר, כדי שבכל זאת יהיה כאן איזושהי הכרעה בסבב הזה. פחות או יותר. 50 מיליון. 50 מיליון, אבי? פחות. אני אומר 30. 34. אוקיי, 50, 30, 34. בראים דיאס, כמה הוא שווה? 20. אז מי אמר הכי פחות? יפה, אבי. אז אתה לוקח כאן את הדוק. כאילו לא זוכר, אה? אתה אומר מי. אני לא מפריע, אני רק סוחר סופר ניקודים. אני פותח פה חזית עם קדוש. לא, זה בסדר, אתה נרשם על שמך. אז יש לנו כאן הובלה של לבנטל אחריו אבי, וגיל עדיין מחפש את הנקודה שלו. טוב, בואו נמשיך על ג'ואאו קאנסלו, שפוגש את זינצ'נקו. לבנטל, מי שווה יותר?
איזה חישובים רצים לו במוח עכשיו. אנחנו נוציא אותו מריכוז. הוא משנן מה... את הניירת של... הוא חושב זה הכל הקומפיוטר. לא, אבל זה לא בסדר, אתם לא יודעים לו פה הגבלה של זמן. אתה צודק. 5, 4, 3, 2, 1... זינצ'נקו. זינצ'נקו, אבי. קנסלו, מה יש לי ברירה? קנסלו, אין לו בחירה, כן. קנסלו, אוקיי. אז בואו נראה אם לבנטל ממשיך את ההובלה שלו. איי, איי, איי. אז מה אנחנו עכשיו בשביל לבנטל... תקו, כן. ברור. לבנטל ואבי בשוויון, לא? כן. אורי הם בשוויון, אני לא... אתה שואל את אורי, מה אנחנו לא שווים? בסדר, 2-2-1. שאלה מכריעה, נו. ברור. אוקיי, יש לנו דוקרב אחרון. ההישארות. גיל, אתה תענה ראשון, כי אתה רק תנסה לצמק את הפער ולצאת פה בכבוד. יש לנו את גונדואן ואת אריקסן. מה אתה אומר, מי שווה יותר, גיל? גונדואן. אוקיי, נזכור את זה, ועכשיו אתם, חברים וחברות, נספור לכם. 3-2-1, מה אתם אומרים? כן. לבנטל, יש לך תשובה או שאתה צריך עוד שבוע? אני יש לי תשובה. אז יאללה, לבנטל, אין לך זמן. 3. אני אגיד, אני יש לי תשובה. בסדר. תגיד גונדואן. גונדואן. שניכם אומרים גונדואן, אז תגידו מספר. חבר'ה, הזמן... 45. 45 אומר אבי. לבנטל. מה פתאום? הרבה פחות. אתה אומר 20? אני אומר 35. 30, נו. 31. אוקיי, 30 ו-45. האם גונדואן שווה קרוב יותר ל-30 או ל-45? 20. בבקשה, תודה. ניצחתי. 20. ואתה לקחת, ושניכם טעיתם אגב. הוא זכה בעצם, נכון? הוא צודק. רגע, אז מה, אנחנו בשוויון? לא, הוא זכה, אנחנו בשוויון. לא, הוא בכלל פחות מאיתנו. לא, אבל אני... אורי, אתה סופר? לא, הוא היה הכי קרוב. למה אל תתרגל? לא נורא, מה? מעשי ידיים קובעים בים, ואתם אומרים שירה. רגע, אתה שווה לחבר או שאתה עדיין בפער של נקודה? לא, בפער. אוקיי, בסדר. אז יש לנו שני מנצחים. אבי, זה אומר שאתה מנצח שבוע שני ברציפות לראשונה בהיסטוריה של התוכנית. אני חושב שאתה פה איזה 9 עונות, וזה קרה פעם ראשונה. מברוק. אני לא הפרעתי הפעם, אתה לא זוכר לפעמים. אחד הימים המרגשים בתולדות טרנספר מרקט. אבי ולבנטל, תודה רבה לכם. תודה רבה. שהייתם איתנו, גיל, היה תענוג גדול, נקווה לראות אותך פה יותר, תודה רבה. ניפרד עם טעימה ממחנה האימונים של מכבי תל אביב בספרד, שם פרפגו יגון לומד לא רק את השיטות של רובי קין, אלא גם לשחות. אפה, אפה. בראבו, אפה, אפה. וואו, וואו, אמייזינג. לייק א פיש. בראבו, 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 לייק א פיש, פרפה, בראבו.